טוב, רובכם כנראה לא מכירים אותי. שמי שי, אני הבן של איציק אבואן. הנכד של שלמה ושמחה. ברוכים הבאים למפגש השורשים של המשפחה! טוב, יהיו לנו 3 אנשים מרכזיים שבאמת הרימו את האירוע הנהדר הזה, שיספרו קצת סיפורים ויסבירו. לא שומעים. אוקיי. הראשון מבין... יש 3 אנשים. שלושה אנשים שיבואו ויספרו קצת על המשפחה. אחד הוא אבי איציק אבואן, השני זה חיים סקה ותמי הבת של מטילדה. יבואו ויספרו. אז אנחנו נתחיל עם תמי בבקשה. טוב, אני לא מדברת אם יש הגה אחד. אני לא מדברת. טוב. שלום לכולם. התכנסנו הערב כדי ללמוד ולהכיר את שורשי המשפחה המורחבת שלנו, בית משפחת סקה. הרצון והדחף ליצור ערב שכזה נולד בתוכנו. אנו, ובמיוחד הדור הביניים, כלומר לא המבוגרים ביותר, שמטבע הדברים הם עייפים ומגילם המופלג, ולא מילדינו שהם צעירים מכדי להכיר את כולם, אלא הדור המקשר, דור הביניים. מטרת המפגש הוא באמת להראות ולהכיר כמה שיותר אנשים ממשפחתנו, ולכן תכננו מספר... אמרתי לו, רגע, יצא שיר. בהזדמנות זו אנו רוצים להביע את התחושה הנהדרת בדרך להתארגנות ולהתקשרות עם הנציגי המשפחות, שתדעו שכל אחד ואחד מכם סייע בדרך זו או אחרת. אני רוצה לציין שיש לנו כזו משפחה נהדרת, ואם אפשר להגיד גם לתפארת, שבה יש אנשים עם לב חם, שכאשר פניתי אליהם טלפונית היו לי חוויות לא רגילות. קודם כל, שהצגתי את עצמי כתמי הבת של מטילדה, כולם ידעו מי זו מטילדה. חלק נבהלו ושמחו לשמוע כי אני מבשרת רק טוב. אני רוצה להודות לכל אלה שעמלו והניעו את המפגש, ובכל הזדמנות ובכל פעם שנפגשנו באירועים אלו, תגידו, מה עם מפגש משפחתי מורחב? נוגה לא הרפתה, ואוסי כל פעם אמרה, את רק מבטיחה. תודה מיוחדת לכם, דודים ובני דודים. תודה לאיציק אבואן, מרים אשתו, לביתו אוסי המקסימה, שלא הרפו ועזרו כדי להוציא אירוע שכזה. תודה מיוחדת לחיים סקה, לרבקה אשתו ולביתו נוגה שסייעה רבות בהרמת האירוע. תודה מיוחדת לימית אחותי שהגישה והכינה דף קשר משפחתי, אבל מה, סליחה מנורית ששכחנו להכניס אותך. נורית הבת של שמחה. לא יפה, מצטערים. אנחנו רגילים במדינה, לא יפה, מצטערים. טוב, אני את חלקי הקטן סיימתי, יש לי חלק עוד יותר גדול. התפקיד הוא מאוד משמעותי, ועכשיו איציק, אבא שלי יעלה לדבר.
ערב טוב, אנחנו מתנצלים על הצפיפות שיש פה, אבל בגלל שיש לנו משפחה כל כך חמה, אז אין לנו בעיה עם זה, ואנחנו מקווים שנמשיך במסורת הזאת. הערב הזה נולד ביום שהבן שלי התחתן שי, זה היה בראשון לספטמבר שנה שעברה, כאשר הגיעו משפחות רבות לחתונה ואחד לא הכיר את השני. אוקיי, עכשיו שומעים? יפה. אז הערב הזה נולד כאשר בני שי שהיה פה כרגע התחתן בראשון לספטמבר והגיעו משפחה שאחד לא הכיר את השני, ואז אמרו בואו נעשה מפגש משפחתי, ואז אמרנו על זה, ואנחנו שמחים מאוד שהמפגש המשפחתי הזה הצליח, והצפיפות הזאת רק בגלל שברגע האחרון נרשמו בערך 60-70 איש נוספים. לכן אנחנו א' מברכים על זה, ב' אנחנו מקווים שבמפגש הבא אנחנו נעשה מפגש של סוף שבוע שאחד יכול להכיר את השני הרבה יותר טוב, מקרוב, ונקווה שיביאו את הילדים ואת הנכדים איתם. ושיהיה לכם ערב טוב וכל טוב. שק. והבא בתור ליאת סאקה. ליאת, בואי ליאת, נו, אני יודע שתכננת להגיד דברים. העבודה שלה, היא תתחיל ואתם תבינו על מה מדובר. אין הכנות אצלי, הילדים יודעים הפתעות. טוב, אני ליאת. להגביל את המיקרופון. הבת של אברהם. לעלות למעלה. טוב, אני ליאת, הבת של אברהם סאקה, הנכדה של יוסף, זכרונו לברכה. אני כבר 3 שנים לא סאקה, אני כבר גוטפריד, אבל עדיין בעבודה, ואף אחד בעבודה לא הכיר אותי סאקה, עדיין בעבודה קוראים לי סאקה. אני גברת סאקה עדיין בעבודה, ומישהי פנתה אליי, שאלה אותי למה קוראים לי סאקה? כאילו מה הקשר שלי? אז אמרתי שזה השם נעורים שלי, והיא סיפרה לי שהיא, דוד שלה זה אברהם סאקה מקריית אונו. אני אמרתי לה שכנראה זה לא קשור אליי. היא אמרה שבדיוק יש את האזכרה של ה-30 וחודש לפני זה הוא נפטר. התקשרתי לאבא שלי ושאלתי, באמת אבא שלי גם היה באזכרה של ה-30. עדיין לא הבנתי איך הוא קשור למשפחה שלנו, אבל אבא שלי סיפר לי שהוא באמת קשור אלינו. היא היום עובדת איתי, האחיינית שלו מצד אשתו. אז ליליה עובדת איתי. כן, אז נעים מאוד. ליליה, דרור. זהו. טוב, הבא בתור לומר את דבריו זה חיים סאקה. טוב, ערב טוב לכולם. כפתור. אתם יודעים, אני נשוי לפולניה, היא מתקנת אותי עכשיו. טוב, התבקשתי קצת לתת קצת רקע על העיר חילה, שהמשפחה, שמקור המשפחה הוא משם. ונהר יוצא מעדן וישקע את הגן, ומשם יפרד ל4 ראשים. והנהר הרביעי הוא פרת,
מתוך סיפור של גן עדן. אנחנו צאצאי הגולים שהוגלו בגלות בבל, והחוליה האחרונה בשרשרת הארוכה של הדורות שנשבו בבבל בין הנהרות אל מעבר לגדותיהן. נולדנו, ואני בתוכם, בין 40 יום הגעתי לארץ, בעיר השוכנת על גדות נהר הפרת, העובר בדרכו את בבל. דורותיה הקודמים של המשפחה חיו אף לפני הקמתה של העיר חילה. חילי, טוב. אני שאבתי את הסיפור על חילה, נמצאים פה האחיות של דוקטור צבי יהודה, בנה החורג של דודה טובה, שהוא כתב הרבה ספרים על העיר חילה וסביבותיה, ואם תרצו, חילי וסביבותיה, ויש פה במרכז מורשת בבל הרבה חומר על ולא מזמן היה גם אגב מפגש. צבי הגיע אחרי שנכנסו האמריקאים לעיראק וביקר בקבר נביא יחזקאל, והוזמנו הרבה מהעיר חילי, ואני בתוכם יחד עם הדודה שלי שפה, והיה באמת ערב מהנה. העיר חילי הוקמה על ידי הנסיכות המזידית בדרום עיראק, באזור שבין בצרה והאוהז, על ידי הנסיך אבו אל-חסן עלי בן מזיד. עם היווסדה הפכה העיר חילה לעיר המרכזית באזור בשני גורמים עיקריים. היותה על אם הדרך לחאג' ולערים הקדושות למוסלמים השיעים נג'ף וקרבלה, אשר שימשו מוקד לעלייה לרגל של המוני מוסלמים שיעים מדרום עיראק ופרס, איראן כיום. מקומה בלב אזור פורע משופע בתעלות מים רבות שהסתעפו בפלגי נהר הפרת, עד כי כונתה הפוריה ונחשבה לאסם התבואה של עיראק. כשכבשו המונגולים את עיראק בשנת 1258 ושמו קץ לחליפות העבאסית וגרמו לחורבנה של עיראק, של הבירה בגדד, להעברת המרכז, ובשל כך הביא לכיבוש בגדד על ידי המונגולים, להעברת המרכז המסחרי והתרבותי של עיראק לעיר חילה. עם עליית העות'מאנים ועלייתה מחדש של בגדד כעיר מרכזית, הפכה חילה להיות עיר מחוז. עם הקמתה של העיר דיוואניה בשנות ה-70 של המאה ה-19 והתייבשות מימיו של פלג הפרת שהזין את עיר חילה, ירד מעמדה של העיר ומרכז המחוז החל לנוד חליפות בין חילה ודיוואניה. מצב זה נמשך עד להשבתם של מי הפרת לעיר וסביבותיה בסוף 1913 וכניסת הבריטים לאזור במאי 1917. מלחמת העולם הראשונה שבה אז שבה חילה להיות עיר מחוז של אזור פורה ומשגשג עם צומת דרכים חשובה ביותר. עוד לפני המלחמה היה גל הגירה גדול מחילה מבין היהודים ואף מתושבים ומוסלמים. חלקם עברו מהינדי ובגדד וחלק מהיהודים עברו לכפרים ועיירות הקרובות לחילה, שמיה וצ'פל. גם סבי, אגב שני הסבים שלי הם משפחת סאקה, יצחק חיים זה הסבא שלי וגם יעקב סאקה הוא גם כן הסבא שלי. גם סבי אבי יצחק חיים עקר עם משפחתו הגרעינית להתגורר בעיירה המוסלמית ג'לעה, והיו למשפחה היחידה מבין תושביה כמשפחה יהודית, שם אף צלחה דרכו במקצועו כצורף,
פתח חנות, עסק בהלוואות, ויש אומרים אף בעסקי דלניידי, כשרכש מספר בתים בהינדי. ביתו בחילה שימש לו לאירוח בחגי ישראל. מאורעות מלחמת העולם הראשונה נראה שהרעו עוד יותר את מצבה הדמוגרפי של הקהילה כבחילי, אף משום הגיוס לצבא הטורקי שנכפה על הגברים בקהילה, ואף משום להשתמט מגיוס זה וליהנות מהאפשרויות הכלכליות החדשות על ידי הגירה לדרום, אלא האזור שנכבש בראשית המלחמה על ידי הבריטים. לצערי, גם במשפחתנו מלחמה זו גבתה מחיר יקר. הבן הבכור של אברהם ושמחה יחזקאל חגולי, בעלה של הבת חנה, וכן ארוסה של הבת מסעודה, הדודה שלנו, לא שבו מהמלחמה. מסעודה נותרה רווקה עד אחרון ימיה. עד עלייתנו ארצה הייתה עדנה ליהודים בחילה. בתקופת הבריטים הוקמו בתי ספר יהודים ותנועת נוער כמו הצופים, ויש לי תמונה של האבא שלי בצופה בית הספר בעיר חילה בשנת 1933. ופרט לפוגרום שהיה ליהודי עיראק במלחמת העולם השנייה, הפרהוד, בחג שבועות 1941 מצבה של הקהילה היה טוב. עכשיו, כמו כן התבקשתי להגיד מה מקור השם סאקה. היות וכל עבודה מכבדת את בעליה, ניסיתי להתחקות אחר העיסוקים של בני המשפחה בעיראק, ובפרט בחילי, מקום השם סאקה. ואמרתי 100% מתוך סאקה אני שייך גם לאמי וגם לאבי. נג'יה ביתו של יצחק חיים, וגם אבי עליו השלום יוסף, בנו של יעקב. משחר ילדותי אצל דודה פרחה ברמלה, היקרה אחות של אבי יוסף, ילדיו של יעקב סאקה וכולם זכרם לברכה, היה המושג של הדבקת שמות, תיוגם וכינויהם, דבר היחידי שמוציא אותה משלוותה. כל שם שהיינו בבדיחותא מכנים אותו, הייתה מאירה שלהיזהר שמא הכינוי ידבק בו. לקון מית לעלוסית, כך הייתה אומרת. יום אחד הגדילה לעשות, משסיפרנו איזה בדיחה, ובאמת בדיחה אמיתית, ובתוכה היו המילים, סמר עכשיו יצחק, אבן אל-סאקה אנטוויאנה, שפירושו להגיד לחבר'ה הצעירים פה, הבן של סאקה הייתה איתנו. זו הפעם הראשונה בחיי שראיתי אותה מאדימה ואומרת שוב שלא ידבק הכינוי. ואז באמת סיפרה לי, והסיפור מלפני 45 שנה, כמו היום. כי רב סבנו אברהם, בהיותו נער על פי הסיפורים, היה שד משחת. אדם נמוך קומה ושרירי שעבד שוליה אצל אביו שהיה צורף. הצורך בכוח עזר מבני המשפחה מחד ורכישת מקצוע שימשיך את השושלת מאידך הביא את ההורים היהודים להכניס את ילדיהם לעבודה עם הגיעם לגיל 10 במקרה הרע, ובגיל 13 מחויב מציאות. בדרכו למקום עיסוקו של אביו, סביר להניח בשוק הצורפים, היה הנער מתמהמה ומתבדח עם בעלי מקצוענות שונים, ובעיקר עם האדם שהוביל את המים מהנהר לבתי התושבים, שנקרא אל-סאקה, שפירושו שואב המים. כדי לסבר לכם את האוזן, עד למאה ה-20 בכל בית בעיר נחפרה באר, על פי רוב הבאר שהייתה משותפת לשני הבתים. הבאר נקרתה במפגש בין הקירות, והשכנות עמדו ליד מעקה הבאר, כל אחת בביתה, דלו מים וכך שוחחו ביניהם.
מי הבארות לא היו ראויים לשתייה ושימשו לרחצת הרצפה והכלים. עבור שתייה, בישול וכביסה היו מובילים מים מנהר הפרת. האל סקה היה מוביל את המים על חמור בנודות או בפחים ומוכר לקהילה. הסבא רבא שלנו אברהם, כאמור בילדותו, היה חזק מבין חבורת הנערים והיה מוכיח לחבריו שהוא מסוגל להרים את הפחים או הנודות שעל כתפיו כשהיה מאחר, ואביו היה גוער בו בפניהם, והיא מצידה, וגם את זה שמעתי אתמול אחר הצהריים מדודה סעידה שיושבת כאן, האמא שלו הייתה אומר לו בדלו לאומו לסקה, וכך נדבק הכינוי בפני חבריו כשהיו אומרים, כי כמעט לכל משפחה היה בחור בשם אברהם, ותקעו לו את השם אברהם אל סקה, ומאז הכינוי בית סקה דבק למשפחה עד עצם היום הזה. ואף אנו הדור שאחרי אף ממשיכים אולי כדי לזכור את הדודה היקרה פרחה, כשנתקלים בבניה ואינם כלל סקה, לקרוא להם אבן אל סקה. עצם העובדה שיוצא חלציו של אברהם, ששון, יצחק, חיים ויעקב המשיכו לימים במלאכת הצורפות, ייתכן שזה מקור המקצוע של המשפחה. ערב טוב לכולם. טוב, עוד שנייה תמי תעלה, אבל גם תמי זה מסר בשבילך. דודה שלי חיכתה כל השבוע לנשאווי, אז לקצר בבקשה, כן? תמי? תמי. טוב, אז אני אעשה את זה קצת מצחיק, אבל לי יש את השושלת האמיתית. השושלת המשפחתית שלנו מתחילה בסבא וסבתא רבא אברהם ושמחה סקה. להם נולדו 7 ילדים. יחזקאל המכונה הגולי כשם חיבה היה בכור בילדים. ליחזקאל נולדו 2 בנות ובן אחד, פרחה מתנה, נעימה ויוסף. הצאצאים של נעימה מרימים יד. בזמנו יצא הגולי למלחמת העולם הראשונה שממנה לא שב, ולמעשה נחשב כנעדר, או כפי שנאמר בעיראקית רח ברבי. מסעודה הייתה הבת הראשונה והשנייה מבין 7 הילדים. מסעודה התארסה והמאורס יצא גם הוא למלחמת העולם הראשונה, והוא גם לא חזר ממנה. מאחר ובעיראק האירוסים נחשבו כנישואין לכל דבר, מעולם לא נישאה ולא נולדו לה ילדים. ששון השלישי, הנה השבט, תרימו ידיים. ששון אדם דתי ירא שמיים שעסק בצורפות, והייתה לו חנות משותפת לבנו ולו ביחד, לבן יוסף. הנה, נכדים, בנות, בנים. בשבתות היה מגיע דוד ששון לביקור אצל האחות סלחה ובני משפחתה לאחר התפילה בבית הכנסת, וסביבו תמיד התאספו כל הילדים לשמוע דברי תורה ומשלים. הגענו לשחק חיים, תרימו ידיים. שחק חיים. הרביעי מבין הילדים היה תמים וענב. עסק בצורפות, אך היה לו סגנון מיוחד. הוא התגורר בכפר הסמוך לעיר חילה שנקרא ג'לעת שחייר. יצחק חיים נהג לחגוג את החגים והשבתות בחילה אצל האחות סלחה. מאחר והיו לו בנות,
5 במספר. חבר'ה, אני לא מורה להיסטוריה. הוא עמד על כך שחתניו יהיו בני המשפחה, וחיתן 2 בנות עם האחיינים שלהם, בכדי שירגיש כאילו הם בניו. הדוד יצחק חיים עלה לארץ ישראל, לארץ ישראל בשנות ה-50, מכיוון שגרסתו הייתה שלא הגיע עדיין זמן הגאולה, ולכן נשאר בחברת אשתו עד יום מותו. הוא נפטר ב-1964 ואשתו עלתה לבד לארץ. חנה, להרים ידיים, יש נציגות? חנה הייתה אימם של רחל, עזיזה, שלמה ורימה. גם בעלה של חנה נעדר במלחמת העולם הראשונה. היא נותרה לבדה בגיל צעיר מאוד, גידלה את ילדיה לתפארת לבד. בדומה לגישה של יצחק חיים, גם בנה של הדודה חנה, שלמה, התחתן עם הבת של שמחה, עם שמחה, הבת של יעקב. הגענו ליעקב. לסגור את הדלת, לסגור. היה הבן השישי מתוך 7 הילדים. גם הוא עסק בצורפות בעיראק, אבל אהב את החיים הטובים. אהב ללכת למסיבות, לשמוע מוזיקה טובה, לשתות. כאן מוטרוב איראני. בסדר? עד כאן בסדר? לא, עוד אחד. וכמו שנאמר, האחרונה והחביבה. סלחה הייתה האחות, הדודה והסבתא שליכדה את כל המשפחה. היא הייתה כמו החממה של המשפחה, שאליה התאספו כולם. אם נשווה להיום, בביתה התקיים הדירקטוריון של המשפחה. הייתה מוכנה לעזור לכל מי שנזקק לעזרה בכל עת. תמיד יעצה, דאגה להשלים בין זוגות, סייעה בבעיות רפואיות, והייתה מומחית, ובמיוחד ידעה לטפל בהם בתרופות סבתא, שהייתה רוקחת אותם במו ידיה. هذا يد ممتونة وهذا كتف مقطوعة. והיו לה כל מיני תרופות סבתא שהיא רקחה אותם. בין היתר לימדה בביתה תפירה ורקמה ברמה מקצועית את כל בנות המשפחה והחברות. הג'פוף שלה, שהוא המנגל, קרי המנגל של היום, דלק 24 שעות עם תה וקפה עליו. לכל דכפין שהגיע, אם הוא חבר, אם הוא משפחה, אם הוא מתלווה. ניהלה בית פתוח למשפחה, לשכנים ולחברים, ושמה להלך לפניה כעם סלחה. כל זאת עשתה בזכות ובתמיכתו ורוחב ליבו של בעלה, שראוי לשבח היום, עמי עבדאללה. אני סיימתי את שלי. טוב, עכשיו שהכרנו קצת יותר את המשפחה, או שקצת יותר התבלבלתם, כל אחד ייקח את זה לכיוון שלו, הכנו עבורכם מצגת נהדרת, אוקיי?
ובסוף, לאחר המצגת, גם יחלקו לתוך השולחנות דפי קשר שתוכלו לרשום את שמותיכם, מספר הטלפון, על מנת שבאמת נוכל לשמור על קשר יותר טוב, ולאחר מכן יפיצו את זה במייל או ביונת דואר. אז המצגת. הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל, תלמד לתת, לגלות סודות בסתר, להתיר את צבח הקשר, כשהלב בך נצבט, מכל חיוך, מכל מבט, אתה נזהר, אתה יודע, חוץ ממך איש לא שומע, פושע בין הדקויות, ממלא שעות פנויות, לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה תלמד לתת. בסוף כל הדרכים, מאחורי ההר, צלילים שלא נשמע, מילים שלא נאמר, אהבה היא כל אחד, האושר הוא כל דבר, וכשהלב ער, הלב שר, על כל הטוב שעוד נשאר בנו, על כל מה שעדיין לא שכחנו, או שעוד לא קנו, שבילים לא מוכרים, מראות שלא נראו, ימים טובים יבואו, כשנביא אותם עיניים ייפקחו. הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, או תלמד לתת. סוף כל הדרכים, מאחורי ההר, אהבה היא כל אחד, האושר הוא כל דבר, את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, או תלמד לתת, לראות בתוך הנפילה שיש מקום למחילה, תמיד אפשר שוב להתחיל, כמו יום חדש, כמו כרגיל, לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, עוד נלמד לתת. Waiting for so long for a miracle to come. Everyone told me to be strong, and don't shed a tear. Through the darkness and good times, I knew I'd make it through.
away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day. Where it was dark, now there's light. Where there was pain, now there's joy. Where there was weakness, I found my strength. All in the eyes of a boy. Hush, now I see a light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I've been touched by an angel with love. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun, a new day. Hush, now I see a light in your eyes. Oh, in the eyes of a boy. I can't believe I've been touched by an angel with love. I can't believe I've been touched by an angel with love. Hush now. A new day. Hush now. A new day. יהיה מה שיהיה, אני עוד אשנה, אני אגשים את חלומי. נושאי בשורה רעה, מכות עוד גזרה, לא ישנו את מהותי. אני יד והאל שלצידי עוד מנצח, לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח הנושבת בגבי, רק בגלל הרוח בתוכי, במוחי, בנשמתי, רק בגלל הרוח בתוכי, בדמי, בנשמתי. את שיש לי להגיד אני עוד אצרה, אפילו